זרים, מדליקים נרות, יאנו הם הבינו שצריך לתת כבוד לאלה שנלחמים באנשי הכבוד. אז כן, צופים שלנו, אנחנו בנסיעה ליעד הבא. מלווה אותנו מצד שמאל של המסך הרבה מים, הרבה ים, ומצד ימין של המסך אתם רואים את הערים האלה של פלרמו, נכון? מה? לא יודע, הייתי נכון? פלרמו? אנחנו קצת התרחקנו עכשיו מהמים. וכל מי שבא אליי 50% הנחה. לאן? לא, שנייה, עד הסוף, שנייה, תמתין. כל מי שבא אליי למכון היופי, אבל את רחוקה, אם היית פתח תקווה טיפולי יופי, בכיף, לא בהנחה, בחינם, ממני, בכיף. שמעתם? בחינם. אתם מוזמנות ומוזמנים להתפנק, בכיף. למה לא? על חשבון. תודה רבה, נעלה. על חשבון הבא. יש הרבה עבודה פה, אנחנו נקרא. בטח, יש הרבה מה למרות את הסדר. לא, הם 10 דקות. אז כן, חברים, חזרנו למים שוב. הרבה אקשן, הרבה סאטלה, נכון? אני אומר, הרבה אקשן, הרבה סאטלה. חבל על הזמן. הנה הים שוב מצד שמאל של המסך שלכם. אנחנו נשנה קצת גישה בכדי שתוכלו לראות. צריך להנמיך. שלושה ילדים, הגדול בין 45 הייתי מנכ״ל קרן השתלמות, דירקטור בחברה ממשלתית. השתלמות לאקדמאים, מדעי החברה והרוח. זהו, מאז גם אני עושה פחות או יותר מה שאני רוצה. עד עכשיו הייתי גם קצת, הייתי נציג ציבור בדין לעבודה כמה שנים. אני עכשיו עדיין קצת חבר בדירקטוריון, דירקטוריון אחד, וקצת עיסוקים. מה שקשור לנכדים, מדינה, דברים כאלה, ומספיק מעסיק את הזמן. זהו. תודה רבה לאבי. ואנחנו ממשיכים את הנסיעה המאוד מרתקת הזאת. אז בינתיים... אם אני צריך להגיע אליי ולהישאר על חוטי. להתראות. נשאיר אתכם עם הנוף. שלום לכם, וזהו, אנחנו נסיים עד הפעם הבאה, בהמשך. אני גם אמורה לשמונה.